היי חברים, אז היום רציתי לדבר על השילוב הזה של הרגילים עם החשמל. לפני תקופה עשיתי סרטון שבאמת מדבר על זה שאני ככה קצת חוזר אחרי שנתיים על החשמל, שנה על ה-SL ואז עוד שנה על הליבו, החשמל על מלא, ועכשיו אני משלב לי אופניים רגילים. והמעברים האלה, השילוב האמיתי בין חשמל לרגילים, רציתי קצת לשתף איך זה. ואולי יעזור לחלק מהצופים שחושב על זה, או גם עובר את אותם דברים. אז בוא נראה איך זה. בגדול אני יכול לדבר על עצמי, ועבורי המעברים האלה בין יום אחד להיות על הרגילים ויום אחד על החשמלי, קשים, מאתגרים. ההבדלי משקל וההבדלים בגיאומטריה ובהתנהגות של האופניים, שיטת השיקוך, כל מה שקשור בזה, מורכב לי. זאת אומרת שאני בא ומתרגל לאופניים הרגילים, למשל, עושה איזה 3-4 רכיבות רצופות על רגילים, ואז פתאום עם החשמל, אני רואה שפתאום הקדמי צונח לי, אני מושך מעט מדי, מושך יותר מדי, רגיל לבניופים גבוהים, ופתאום אני צריך לפמפם עם המון כוח את החשמלי. אז קודם כל, מי שחושב על זה או כבר שמה, אני מניח שהוא חווה דברים דומים, שהשילוב והמעברים האלה הם מאתגרים. ההבדלי משקל בעיקר הם אדירים, וגם הצמיגים. הצמיגים, העובי של הצמיג, עם השילוב של המשקל, ההתנהגות של האופניים שונה לחלוטין. למשל בפניות אני מרגיש פתאום שהאופניים בורחות לי מהסינגל, אני צריך לשפר את הטכניקה, לדייק את הטכניקה. בניופ אין מה לדבר, האופניים הרבה יותר כליליים, הרבה יותר רפים באוויר, אז כשאני בא לקפיצות אני צריך להיזהר, לא למשוך יותר מדי. לעומת זאת שאני עם החשמלי, אז פתאום אני רואה שכאילו המשקל כבד לי, הקדמי צונח לי לפעמים בדרופים, אני צריך להיזהר עם זה, וגם כשאני נותן איזה חצי פדל, פתאום האופניים עפים בגלל המנוע, זה משפיע מאוד על קפיצות, כשאני מגיע במהירות איטית, נותן איזה חצי פדל. לעומת הרגילים, מה שאתה נותן ברגליים, זה מה שאתה מקבל. אז באמת כשחזרתי לרגילים, שמתי לב לקצב הרבה יותר איטי של הרכיבה. אתה מפדל, וזה מרגיש לך לא זז לעומת החשמלי. אבל ברגע שמתרגלים לזה, אני חייב לציין שהחוויה היא טובה מאוד. משפרים את הכושר, זה לא כזה נורא, כמו שדיברתי בסרטון הקודם על איך אני משפר את הכושר, והחוויה היא נהדרת. בירידות אין ספק שהאופניים החשמליים דורסים, יש שיקוך, יש קפיצים אצלי, אני לוקח קו, אני דורס את הכל, ואז אני יכול לרכב מאוד מהר ובביטחון ובביטחה. כשאני עם האופניים הרגילים האלה שהם שוקלים 13 קילו, מהלך אחורי 125 מילימטר, מהלך קדמי 140 מילימטר, פתאום אני צריך לדייק מאוד בקווים שאני בוחר, תנועת הגלגל הקדמי מאוד זריזה, כל האופניים מאוד זריזים, הבניופים מאוד גבוהים, וזה גם כיף מצד אחד. מצד שני צריך לדייק, יש פה עניין של בטיחות, הבטיחות יורדת, וחייבים לשפר את הטכניקה כדי שרמת הבטיחות תהיה זהה. בחשמל הרבה יותר בטוח, אין מה לעשות, כאילו מבחינת אם אני לוקח קטע סינגל מול קטע סינגל, בחשמל אני הרבה יותר יציב. אז באמת יש הרבה מאוד יתרונות לאופניים רגילים, ויש את הכיף, בייחוד שאני לבד, אני רוצה ככה לאתגר את עצמי ולגוון דברים ולעבוד על הכושר ולהכניס לי עניין. מצד שני לא צריך לשכוח, בחשמל יש הרבה מאוד יתרונות. אחד, אם אין כושר, נפתרה הבעיה. רכיבות ארוכות או גיוונים כאלה ואחרים, מסלולים שאני לא מכיר, אין חשש שהכוח שלי ייגמר ואני לא צריך לחזור לאוטו, אין את הדברים האלה. יש שיקוך, יש יציבות, יש מהירות, אני יכול לרכב בסינגלים של אופנועים וטכניים מדורדרים, בירידות ובעליות, כמובן עליות הרבה יותר טכניות, הרבה יותר מדורדרות, אני יכול לעלות דברים שפשוט אי אפשר עם אופניים רגילים, וגם בירידות, אני מצטער, יש כאלה שאומרים שאני יכול לעשות את זה עם רגילים, זה קשה מאוד ולא בטוח, ויש מסלולים שאני אומר, אם אני בא לפה עם רגילים כמו אל מידיה, עם כל הסלעים הענקיים האלה ובתרום, צורה, אשתאול של אופנועים, זה פשוט ארגזי חול. עם אופניים רגילים זה לא פשוט, זה לא לרוכב הממוצע. ושם החשמל מככב גם בעלייה התלולה וגם בירידה התלולה. זה באמת כיף אדיר, ואני חושב שלשם זה נועד. וגם מבחינת החבר'ה, גיליתי שהאופניים חשמליים זה לחבר'ה, זה בימים של כמו ימי הקפצות, ימי רחבל, זה בינגו. לעומת זאת ברגילים, שמתי לב שבגלל שהקצב קצת יותר איטי וגם אין אוויר לפעמים וצריך שנייה לעצור,
זה כיף, עוצרים, מסתכלים על הנוף, שותים משהו, מדברים, לעומת בחשמל, ברצף, טררט, מהאוטו עד לאוטו, לא עוצרים, שעה וחצי, שעתיים, תקתקים. ויש בזה כיף, ויש בזה כיף. אבל אחד הדברים הגדולים שגרמו לי באמת לעבור לרגילים, זה כשהייתי נוסע איזה שעה וחצי לאיזה מסלול, ומסיים אותו בשעה, שעה ורבע. אז כאילו, למה הגעתי? כאילו, אני רוצה קצת חוויה, איזה שעתיים, שלוש, עם האופניים. ושם אני חושב שצריך מסלולים יותר ארוכים בחשמל, יותר מאתגרים בחשמל, עבורי לפחות, והרגילים נותן לי בינגו את הדבר הזה. וכמובן, דבר אחרון, זה איפה אתם גרים. בצפון, עליות הרבה יותר מכובדות, ארוכות, מסלולים יותר ארוכים, יותר טכניים, ברייקינג במפס מטורפים, יכול להיות ששם כבר הגבול הוא עדין בין חשמל לרגילים מעדיף, גם עבור הירידות. אז זהו, זה העדכון שלי מבחינת החוויה שלי עם רגילים לעומת חשמל. בשתי העולמות האלה אני מאוד נהנה, המעברים בין האופניים מורכבים, זה לא פשוט בכלל. הרמה הטכנית, אם אנחנו עם אופן אחד, הרמה הטכנית עולה כשאנחנו מחליפים כל הזמן, זה מבלבל, והרבה פעמים הרמה הטכנית נשארת. אז מי שרוצה להשתפר, שיתמקד. זהו, שיהיה לכם אחלה שבוע, שמרו על עצמכם, ביי.